שלום לכם, אנחנו כאן בערוץ 20, אנחנו במדרחוב הממילה בירושלים. מה אני אגיד לכם, הייתי פה עשרות פעמים, לא אגיד מאות פעמים, אבל בטח עשרות פעמים בחיי. אני מאוד אוהב את המקום הזה. בחיי, ימיי, לא ראיתי כל כך ריק. יש אנשים, יש חנויות, עדיין פתוח, אבל עדיין, זה ממש, לדעתי 10% ממה שהמקום הזה יכול להכיל. בימים שאני מכיר אותו, המקום הזה הומה. אי אפשר ככה לעמוד פה ולדבר, הכל אפוף באנשים. אם אתה רוצה להזמין תור באיזה בית קפה, כשר, אתה צריך להזמין אותו בצהריים, ואז בערב אולי תיכנס. עכשיו יש חנייה, והכל פנוי, וכמעט וכמעט ואין אנשים. וזה כבר אומר הכל על המקום שאני כל כך מכיר, ואני באמת חושב שזה המקום המרכזי, אחד מהידועים בירושלים. ממילה, מדרחוב ממילה בירושלים, ליד בית המלון ממילה, וככה בחיי או מימיי לא ראיתי. אבל מצאתי בכל זאת פה חבר את נתנאל. כן. מה שלומך נתנאל? אחלה. צריך להגיד שאנחנו כבר אי פעם התראיינת אצלי, נכון. לפני שנים בערוץ 20? ב-2008. מה היה ב-2008? זה היה 2008 לפני 6 שנים. אז 2014. נכון, 2014. 2014. הילדה שלי סיימה... תלמוד ישראלי, ש"ס לילדים, ובאנו לרעיון אצלך. ממש ככה. אני זוכר את הרעיון הזה, עברו כבר 6 שנים מאז. מה שלום הילדה? מה שלומך? היא מקסימה, היא בת 14 היום, סיימה כיתה ח', כן? הכל השתנה. כן, היא גדלה. נתן, מה איתך? מה אתה עושה? אני עוסק האמת בתחום התיירות. תיירות לא טוב עכשיו. כן, אנחנו מנסים לשנות ולהשתנות ולהתגדל. זה לא פשוט, זו מלאכה לא קלה. אני עוסק במיזם שנקראת שבת אבל לייפטיים, שבה אנחנו מארחים תיירים מכל העולם לארוחות שבת אצל משפחות ירושלמיות. יפה. כן, יש לנו מעל 200 משפחות בירושלים שמארחות, שהיו עד קורונה באופן שבועי, ואנחנו ארחנו כמעט 100,000 איש, בתים פרטיים של אנשים, וקורונה למעשה עצר את זה לכולם. אז בעצם אתה לא עובד עכשיו כל כך, בוא נאמר את זה אני כך. אני עובד מאוד מאוד קשה, אבל אני לא עובד... במה שאנחנו עבדנו כבר 9 שנים, כן. במה כן עכשיו? אנחנו עכשיו מנסים לקחת את החוויה בעצם לבתים של אנשים בחוץ לארץ. יש המון קהילות יהודיות בחוץ לארץ שלא יכולים להגיע. ושם מותר להתפגש? לא, אנחנו רוצים לעשות פגישות זום. זום מצוין. אין כמו זום. כן. תגיד לי, אבל מה... אתה תסתכל, אתה היית פה פעם? כן, אני האמת גם מורה דרך. אז ספר לי. אז הרבה שנים הדרכתי פה. רק אני מרגיש את זה? יש קהל, אבל הוא מצומצם ביותר. צודק, צודק. זה לא קל, ודאי שזה לא קל. אמרתי לבוס שלי פה, אמרתי, שמע, תקשיב, בוא לממילה, ממילה זה מפוצץ באנשים. אי אפשר לעמוד מרוב שיש אנשים. ואני בא לפה ואפשר גם לשבת ולשתות וכלום לא קרה. כן. אבל מצד שני, יש גם ניסיון פה בעצם לחיות, להמשיך לחיות. החכמים לימדו אותנו שבמקום שיש חושך, יש את אותו אור. ואי אפשר לגרש את החושך. לא, יש החושך. גם אנשים ויש גם חנויות. בדיוק. והנה, יש אדם שיושבים ושותים, נכון, אנחנו רואים אותם. נכון, איזה יופי, תראה מה זה. צריכים לראות את הכוס המלאה, כמו נכון, שאתה אומר. נכון, נכון. מה דעתך על המצב? מה קורה? בוא, תן לי רגע, אתה אדם אופטימי, תן לי רגע. אבל גם על הכל, בלי לפחד, להגיד. להגיד לזעוק, את האמת. לזעוק. ברוך השם שיש לנו את מדינת ישראל. ברוך השם שיש לנו את מדינת ישראל. קשה, ואני מתעסק בתחום התיירות. הגענו למצב שכמו שכתוב בגמרא, אין בן דוד בא אלא עד שתכלה פרוצה מן הכיס. להרבה חברים שלי בתיירות ובקולינריה הגיעו ממש עד פת לחם, ממש. אבל זה משפטים אמיתיים, שכולם אומרים את זה עכשיו, והרבה אנשים אומרים, זה אמיתי. לא להגזים, נגיד אמת. פת לחם, פשוטו כמשמעו. זה עניין של עוד 30 יום, עוד 60 יום. כן, אנשים הגיעו למצב קשה מאוד, מאוד מאוד קשה. אבל מי ידח? הנה, הרבה אנשים קיבלו מענקים. הרבה אנשים קיבלו גם הלוואות. וזה לא בא מסתם. ברוך השם שיש לנו מדינת ישראל, שבאמת גם דואגים לאנשים. זה לא פשוט. לי אישית זה עזר. והלוואות והמענקים. הלוואות עוד לא קיבלתי, אבל כן, החברה שלי קיבלה מענק, ואני באמת אומר תודה רבה לממשלת ישראל, שבאמת קיבלנו. איזה כיף לשמוע גם משפטים כאלה, אתה יודע. נורא קל לזעוק, לבקר, לצעוק, כמה לא טוב, כמה לא בסדר, אין ממשלה, אין מנהיג, אין מנהגה, לא כל בלגן. פתאום בא אדם, אומר, שמע, יש מדינה יפה, קיבלתי מענק, אני מאושר, תודה רבה, אני שמח. נכון,
נכון, תשמע, אנחנו שתי יהודים. שתי יהודים נפגשים, מה אנחנו עושים? אנחנו קודם כל יושבים ואוכלים. אחרי זה מתחילים לאכול. אחרי זה מה עושים? מתחילים לגייס כסף. חייבים לתקן את העולם, איכשהו. אבל בינתיים עד שמגיעים לשם אנחנו רבים. כאילו זה הטבע שלנו. לחיים הזה, כמה טוב שהוא כזה. יפה מאוד. כמה, חוץ מביתך, מקסימה, יש לך עוד ילדים? כן, יש לי 4 ילדים. הבת היא הגדולה, היא בת 14, יש לי ילד בן 12, עוד ילד בן 8, ועוד ילד בן 5. יפה. אבל הרבה אומרים, נתן, שבגלל המצב הזה של הממשלה הפריטטית הזאת, שיש שני ראשים, שהכל קצת הוא כזה מורכב בכוח, אולי זה מה שקצת לא מצליח להשתלט על המצב ולא אין הנהגה ברורה? אני לא איש פוליטיקה. אני לא יכול להגיד לך. ברור לי שיש שם אנשים טובים. ברור לי גם שיש שם המון אגו, ואנשים נופלים בזה. זה טבעה של פוליטיקה. לא דנים את האדם עד שמגיעים למקומו. אני לא במקומם, אז אני לא רוצה לדון אותם. אבל אני בטוח ששתיהם ואנשים מסביב רוצים לעשות טוב. עושים השתדלות. כן. זה נגיף. זה לא אנחנו, זה הנגיף, אתה אומר. זה ממש לא פשוט, זה ממש מצב לא פשוט. אם זה ממשיך ככה, מה זה אומר לגביך? בוא נאמר שעכשיו, לא עלינו נכנסים לסגר או למשהו, מה יקרה? מה זה אומר לגבינו? לגבינו זה שאנחנו צריכים לראות את האור, ואנחנו צריכים ליצור ערך. תמיד בכל מקום יש תמיד מקום לצמיחה. אנחנו צריכים ליצור את המקום של הצמיחה. ברגע שאנחנו נמצא את המקום שאנחנו ניתן ערך, אז יהיה שפע. זו הגישה שלי. אז אתה אומר למצוא את הערך והגיע השפע. כן. לא ניפול, לא מסגר ולא מכלום. שמע, עברנו את פרעה, עברנו את היטלר, עברנו 2000 שנות גלות. אוקיי, גם זה יבוא. הכל לטובה. נתנאל, תהיה איתי כל היום, תחזק אותי. תחזק אותי, אתה מחזק אותי. אתה מחזק אותי, נתנאל. אני אומר לך מעומק הלב שהיית איתנו. דש לילדה, שתמשיך ללמוד ש"ס, ולשאר הילדים, למשפחה, ושתחזור לתיירות בקרוב. כן. בגללך, התקשרתי אליה רגע לפני שהגעתי לפה, אמרתי, האמת, את באזור, מה לא, אני לא יכולה, אני עם חברות. אמרתי, חבל, אחד לפגוש שוב את עודד. אמרתי, תקשיבי, אנחנו התחלנו ללמוד תנ"ך, ולא סיימנו. האם את מסכימה לקבל על עצמך, אם אני אגיד לעודד, שלא סיימנו תנ"ך, תסכימי? אמרה, כן, אני מוכנה. אז בוא תגיד לי. אז יאללה, אז נדבר עוד כמה זמן. אמן, אמן, אמן. אם מזה יצא דבר טוב, הצלחנו. נתן, תודה רבה. כל הכבוד לך, מעומק הלב. אנחנו כאן עם המתנו, תכף נקרא לעוד יקרה ועוד אנשים שבכל זאת רוצים לדבר איתנו. בואי עכשיו תורך, תשים את המיקרופון שתוכל לשבת במקומך. אנחנו עכשיו נקרא כמובן לעוד הרבה אנשים שרוצים לזעוק ולהגיד את מה הם מרגישים על המצב, על התקופה הבאמת כל כך מורכבת הזו. שלום, מה שלומך? מצוין, תודה. איך קוראים לך? קורל. קורל. ומה את עושה פה עכשיו? מה עברתי? לקניות? יש קניות? האמת שבאתי לחבר שלי, הוא נמצא במגב. כן. ולא יוצא לנו כל כך להתראות. עכשיו התראיתם היום? כן, היום התראינו. הוא גר פה קרוב לממילה? לא, היום הוא היה ליד הר הבית, אז ראיתי אותו במשמרת. איזה יופי. התראינו כמובן מרחוק, לא יכולתי להתקרב אליו. וזהו. לפחות ראית אותו קצת. כן, מרחוק. ספרי קצת מה המצב, מה את עושה בחיים? אני עובדת. במה? במה? אני עובדת בבאר שבע, אני גרה שם. ומה את עושה שם? אני עובדת בסטיב מדן, נפתחה חנות חדשה בגרנד קנון באר שבע. מה זה אומר? מה מוכרים שם? נעליים, זה מותג, כמו אדידס, כמו נייק. אז לכאורה הכל כרגיל. כן. ויש קליינטים בבאר שבע קונים נעליים? בטח. רגיל כרגיל, אין שום בעיה? כן. את לא מרגישה שום שינוי בתקופה הזו? לא, בטח שאני מרגישה. אז ספרי מה השינוי, מה את מרגישה? וואי, קודם כל, כשהיה את הסגר, עוד שנייה עליתי על הקיר, באמת, זה היה קשה. משעמום. זה היה ממש קשה, לא עבדנו, לא שום דבר. זה באמת, שהגיע את כולם גם, לא רק אותי, אני מבינה. ועכשיו שחזרתם, הכל נרגע קצת. כן, אבל אני מבינה שעוד פעם זה יהיה. ומה יהיה אם זה יהיה עוד פעם? אין לי מושג, כנראה שיהיה סגר יותר חזק ממה שהיה. ועכשיו גם אפשר לעשות יותר בדיקות, אז לדעת מי באמת נדבק במחלה ומי לא. וזהו. את לא חוששת אולי שיסגרו פעם את החנות שם של הסטיב נעליים שלך? סטיב מדן. סטיב, ומה יקרה? אם יסגרו, מה נעשה? הממשלה ככה מחליטה. איך ההורים שלך עם כל הסיפור הזה? בסדר. לא חוששים? לא. הם בסדר? כן. טוב, מה אתה, אז אתה חושש? תשמעי, אני רק מסתכל, אני רוצה לראות, אני אגיד לך שפה הייתי פה עשרות פעמים באזור הזה.
ואני מכיר אותו באמת טוב, ואני אשתי מאוד אוהבת לקנות פה גם ולהיות פה. זה אנחנו בכלל, לא, אנחנו אוהבים את ירושלים ובאים לירושלים, וכשבאים לירושלים, תמיד אנחנו באים קודם כל לפה, גם קרוב לשער יפו ובכלל, יש לנו הרבה דברים, זה תמיד הומה, אין לך מושג כמה הומה אנשים, זאת אומרת, הם עוברים ככה עם הצד כדי לא ייתקע, לא מגזים. ככה עוברים בין אנשים, ואי אפשר לעמוד פה בהרחבה, שאתה רואה פה, מה שעושים פה עכשיו לא היינו צריכים לעשות, לא איפה להניח את השולחן. ואני בא לפה היום וחנייה בשנייה, ואני עולה ואני מסתכל על המדרחוב, אז נכון, עוברים אנשים, לדעתי 10%, 20% מה שהיה עד עכשיו. אני צודק, היית פה פעם? בטח, אני פה כל הזמן. אני לא צודק, זה לא היה הרבה יותר מלא? בטח שזה... פי שלוש מזה, פי עשר. אני רואה כאילו אנשים, אמרתי להם, בטח יהיו פה הרבה אנשים, נשאל אותם מה קורה, יהיה פה המון גדול. כלום. אנשים מפחדים. מה, להידבק? אנשים ממש מפחדים, כן, לצאת לבחוץ, להידבק. גם ההורים, נורא היסטריים על הילדים. ואת לא מפחדת להידבק? אני, כן, אבל... הנה עובדה, את יוצאת, את ראית איתי, את יושבת, את הולכת. אי אפשר להיות בבית, באמת. אבל מה יקרה אם לא הפחד של הבריאות נמצא כל הזמן בראש? בן אדם, אתה יודע, קודם כל גם הבריאות שהיא נמצאת בראש, בשכל, אוקיי? כאילו, אם בן אדם שמח והוא רוצה להיות בריא, אז הוא יהיה בריא. לא משנה מה... וזה את. ברוך השם. מודה לך מאוד בעומק כשהיית איתנו. אני רוצה גם לראיין את האישה היקרה שביקשה לדבר, אז תודה רבה שנסביר גם אותה. מעונק הנב, שיהיה בהצלחה עם החבר, ויאללה, להקים בית ולהתחתן, מה אתם מחכים? הר הבית, הר הבית, מרחוק. פרסומות קודם? טוב, אז איך פרסמות קודם? את מסכימה פרסמות? בוודאי. נחזור פרסמות ואז נדבר עם, עם החברה שלך פה שעומדת. בסדר? אחרי זה אני מודה לך ושאני מחכה שתזמין אותי לחתונה. בעזרת השם. תגידי לו שחבל על הזמן. 20 מישהו מספיק, אבל אם אני בא, זה אומר שאחר הדודות לא בגות. כי אי אפשר יותר מ-20. כן. אז תודה רבה. עוד קצת אפשר? עוד דקה? עוד דקה? עוד דקה אחרונה. כן. מה את יכולה לברך את עם ישראל? תברכי את עם ישראל. יש לך כוח ברכה, אז תגידי משהו. שבעזרת השם כל עם ישראל יצליח, והשם ייתן רפואה שלמה לכולם, והם יצליחו, וכל העבודות ייפתחו שוב. אמן. ושכל המחלה הזאת והקורונה תעבור, וכולנו נחזור למה ש... מה שהיה פעם. מה שהיה פעם, באמת. זה כבר אף פעם לא... נראה לי זה כבר אף פעם. להיות שמחה, ולהיות... זה יהיה אחר, זה יהיה טוב, אבל זה יהיה אחרת נראה לי. בדיוק כמו פעם זה כבר לעולם לא יהיה. אבל זה יהיה לפחות טוב אחרת. כן. שנוכל... שיהיה משיח. אמן, אמן. טוב. יש לנו הפסקה קצרה, אין מה לעשות, הפרסמות איתנו, ויש פה עכשיו הרבה אנשים בסוף הגיעו קצת, רוצים לדבר, יש לנו כמה דברים להגיד לכם, אז פרסמות, ואל תלכו לשום מקום, מיד חוזרים. אנחנו כאן, ערוץ 20, במדרחוב ממילה בירושלים. שוב, אני אומר לכם, באנו לכאן כדי לפגוש את העם, כי ידענו שפה המקום הומה, הומה באנשים. וככה זכור לי, כי הייתי פה עשרות פעמים, והוא אכן אמור להיות הומה באנשים, וההפתעה שנגלתה לעיניי, שאין פה כמעט אנשים. זאת אומרת, יש פה יופי של אנשים, אבל זה באמת קמצוץ לעומת מה שאני מכיר, ואני חווה במשך הימים שבאתי לפה. זאת אומרת, שבאנו פה פעם אחת בסליחות, אי אפשר לעמוד פה. איבדתי את הילדים שלי מרוב שהיה ככה באנשים. היום זה נראה אחרת לגמרי. ואני פה עם... מיטל הצדיקה. אהלן. מה שלומך? בסדר, תודה. קודם כל, שדיברתי, דבר איתי. מאיפה את באה עכשיו? אני מגיעה מהכותל. מהכותל שפה מאחורין מהכותל. כן, מהכותל. מה קורה בכותל? מאוד עצוב. אין אף אחד בכותל. יש ממש, אתה יודע, קמצוץ של נשים צדיקות, מבוגות. הכותל זה דבר שאתה בדרך כלל צריך לחכות שעתיים כדי להיכנס פנימה. בדיוק, כן, וזה מה שעצוב, כי זה הכותל. כלום. ואנחנו צריכים להיות שם. ורק. ורק. רק לגמרי. רק לגמרי. אפילו פה, נכון? את מכירה את המקום הזה? גם המילה, כן, בטח. יחסית לא הרבה אנשים. ודאי שעוברים ושווים, אבל בדרך כלל זה הרבה הרבה יותר. זה עצוב שגם למקומות האלה משהו סוגר עלינו מלהגיע ובאמת לפרוק את הכאב שלנו. באת לכותל לפרוק? באתי לפרוק, באתי לבקש על עם ישראל שככה נתאושש ושלא נאבד תקווה ושהאמונה היא מעבר
סליחה, אני מתרגשת. לא, זה מצוין, גם אני מתרגש. להבנה שלנו בכלל, שכל מה שקורה פה הוא לטובה, וכל מה שקורה הוא עושה, וואי, זה... ממש קשה אותי לדבר על זה, כי זה האמת. כי זה נכון. כי זה האמת. אני מסכים איתך. הוא עושה אותנו, והוא עושה בשביל שנתחזק, ונתקרב אליו, ונתקרב, ולא נתרחק. ופה אנחנו בעצם נמדדים באמונה שלנו, כל יהודי ויהודי בכוח שיש לו, בכוח התפילה, בכוח האמונה. ואנחנו צריכים לבוא לפה, אנחנו לא צריכים לפחד, גם לא מהקורונה. זה חיידק. מה זה חיידק לעומת הקדוש ברוך הוא? מה זה? זה כזה קטן. נראה לך שזה ישבור אותנו? הוא הוציא אותנו ממצרים. מה יותר מזה? אז באתי לחזק את רוחי. כי מה, מה קורה עכשיו עם רוחך? מה מצבך כיום? מה מצבי? אני, כואב לי שזה המצב. כואב לי שאין פרנסה לאנשים. כואב לי שהכל נסגר, שאנשים כאילו הולכים לסוג של אבדון מסוים בנפש. שאין כאילו התרוממות הרוח. וזה חייב להשתנות. אז אני חושבת שכל אור קטן, כל בן אדם שבא ומתפלל ומבקש, מרים קצת, מרים את האנרגיה. לכן את הולכת לפה לכותל קצת להרים קצת? להרים את האנרגיה, גם שלי האישית וגם של עם ישראל. את עובדת? אני עובדת כרגע לא במקצוע שלי. מה המקצוע שלך? אני מאפרת, יש לי עסק לאירועים. ועכשיו אני את עושה, לא עובדת? אירועים שאינם? כן. כן, אני עושה ציורי גוף באירועים, ואין אירועים, אין פרנסה, אז בחרתי לי ג'וב קטן, ככה, קופאית בסופר, כרגע, אצל רמי לוי. כן, וזה עובד? בינתיים, כן, זה מה יש. זה מה שהוא שלח לי, אז אני... I deal with it. מקבל את זה בהכנעה. בהכנעה, באהבה, וזה מה שצריך להיות לי כרגע, וזה הפרנסה שלי כרגע. זה לא אומר שהוא... שוויתרתי. זה אומר שזה מה יש. ואיך המצב במשפחה עם הבעלך, הילדים, מה קורה? בסדר, up and down, אתה יודע. טוב, תארי לי, לא, לא יודע, אני לא מכיר אותך. אתה יודע, פעם פה, פעם שם. מה הכוונה פעם פה, פעם שם? יש ימים שאנחנו יותר מעודדים, ויש ימים קצת יותר קשים, כמו בימים האחרונים, שפתאום הכל נסגר, אז... המצב רוח גם יורד, האנרגיה קצת יורדת. איך הילדים? ברוך השם, בסדר. הם בסדר? בסדר, כן. בא לך עובד? יש לי ילדה בת 6, היא על הכיפק. בא לי עובד, עובד, כן. כן, אז הכל מחלטם בסדר. בסדר. עובדים. כן, ברוך השם. אבל עובדים. מרגישה שיש איזו ירידה אנרגטית. יש ירידה אנרגטית, כן. זה הכאב, שיש ירידה בעם. האמונה כאילו נחלשת. ודווקא עכשיו אמונה צריכה דווקא להתחזק. בדיוק. זה, בשביל זה באנו לפה, להרים. כן. להרים את האמונה. אז בואי, תגידי לנשמה, מה לצופים, מה הם צריכים לעשות? מה הדרך? מה הדרך שלך? אולי זה ישפיע ויחזק אחרים. הדרך היא פשוט מאוד להאמין שכל מה שהוא עושה לנו, הכל, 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 הוא לטובה. והדרך שלנו להתמודד עם זה, זה אך ורק לדבר איתו, להתקרב אליו ולא לוותר, ולהאמין. פשוט להאמין שזה מה שצריך להיות, ככה זה יהיה, וזה הוכח לאורך כל ההיסטוריה של העם היהודי, שהוא תמיד איתנו, הוא לא יעזוב. אבל מיטה, עכשיו מישהו בבית... הוא לא יעזוב אותנו. מישהו שומע אותך בבית, אומר, מה זה טוב, עושה לי טובה, אין לי פרנסה, הבעלי חולה בקורונה. תאמין. איך להאמין? זה מצב לא טוב. אין מה לעשות, תאמין. זה בדיוק פה. פה אתה נמדד. האמונה שלך, הכוח שלך, מה שקורה לך בפנים, שאתה צריך... גם אם אדם נסגר לו העסק, הוא בחובות, הלוואות, אין לו איך להחזיר. אז מה? מה? יש לו משפחה, ילדים, צריך לאכול. יהיה טוב. יהיה טוב, אין דבר כזה שהוא יעזוב אותך. נראה לך? אבא יעזוב את הילדים שלו? לא. בחיים לא. אותו דבר. לא יעזוב. מידה כנגד מידה. להאמין? להאמין. לא לוותר? לא לוותר. והסתדר מיטל. בדיוק. ולזרום. לצאת למים לעבור מעליך. זאת אומרת, לא להילחם. בדיוק. אל תירא ישראל, אל תירא.
כיגור ישראל אתה? כיגור אריה, לא אתה. אריה אתה. אריה אתה. אני אריה? Maybe, I don't know. כיגור אריה, לא אתה. כן. ותגיד לי, מה דעתך על ההנהגה שלנו? עובדת טוב? ההנהגה שלנו צריכה להתעשת ומהר. היא צריכה לרדת לעם, להסתכל לנו בעיניים ולהגיד אנחנו איתכם. לרדת לעם, רדו לעם, תקלטו מה קורה פה. מה זה לסגור הכל? טפלו בזה בדרכים אחרות, קצת יותר יצירתיים. תהיו קצת open mind, כי האנשים פה, אל תתנו לאנשים להישבר. תרימו אותם. אז מה בפועל? כסף זה כלום. תרימו אותנו. תראו מי צריך מה, ותהיו קצת יותר רגישים. אז מה זאת אומרת כסף זה כלום? את רוצה שידברו איתנו או שישלחו לנו מענקים? שתשפרו את מי שצריך, את מה שצריך, את מי שזקוק לעזרה, שיעזרו לו ובמיידי, בלי לפזר הבטחות. שיעזרו, שיהיה לאנשים מה לאכול, כן. שלא יהיה רעב, יש מספיק כסף במדינה הזו, אנחנו מדינת ישראל. יש לנו בורסה. איפה כל הכסף? איפה? תן אותו לעם כרגע, מה שיהיה אחר כך, השם יעזור. מה אנחנו צריכים לגלגל מיליונים בשביל פרויקטים ודברים? אנשים צריכים לאכול עכשיו. תן קודם לעמך, אחר כך יגיע, הכל יגיע. כמו שהרמנו את המדינה הזו ב-70 שנה, שזה כלום, אז וואלה, קטן עלינו. לא? עלייך, נראה לי בטוח. Maybe. למה זה מרגוש לך? שמדברת דברי רוחניות, את נורא נרגשת, למה? כי אני אוהבת הקדוש ברוך הוא, ואני יכולה לנסות להבין מאיפה זה בא. כאילו, מה הוא רוצה? מה הוא מבקש? זכית, שאת מבינה? זכית? אמן. אמן, תודה. תודה רבה, מיטל. תודה רבה, עודד. דש חם לעדן. שאתם סולה באהבה גדולה. ויש פה עוד כמה חברות שרוצות לדבר גם. אז בואו נזמין אותם גם, תודה רבה. תודה. לחברות החדשות. ונזמין עכשיו את הבעיות החדשות שרונה רוצות לומר גם כמה מילים להוסיף לדבריה של מיטל ובכלל. שלום לך, אדוני. תודה רבה, אל תדאג. מתחיל קצת אולי פה התנועה להסתדר. לא מספיק, אבל בואו, מי תשמות? איזה נתינה, איזה זכות. שלום, מה שלומכם? תתקרבים. יהיה מיקרופון שאת שלך? לא, את עם שלך. ביחד, טוב. אז מי שדברת, את אחראית. ספרי לי איך קוראים לך. לי. ולך? הלל. מה את עושה פה, הלל? אני באתי לטייל כזה בירושלים עם יאלי, לכבוד היום הולדת שלנו. עכשיו לטייל, הזמן לטייל? לקחנו קצת חופש מהבגרויות, סתם. יפה. ומה, לא חוששות להיות בהמון? נזהרות, מאוד נזהרות. נזהרות. כן, שמרות על עצמם. מה המצב שלכם? איך התקופה האחרונה? מה יהיה? אנחנו לא יודעים, כאילו, אני לא יודעת מה יהיה, אבל... מה אתם מרגישות עכשיו שהולך? מה קורה כרגע? קצת מלחיץ, כאילו, אותי לפחות. למה? כי זה אי ודאות כזה, אתה לא יודע מה הולך לקרות, מה... כאילו, אם זה יידרדר עכשיו, יהיה סגר. אם יהיה סגר, מה יהיה? מה יהיה? זה בסה. למה? למה זה בסה לך? כי גם זה חופש. בוא לא נתעלם. הלך החופש. אבל זה לא... הלך החופש, וכאילו... זה לא כיף, כאילו ברור שכיף להיות בבית, באמת זה נחמד, אבל אתה רוצה לצאת החוצה לטייל, בהכי כאילו ליהנות. איך ההורים עם כל הקורונה? קצת מלחיץ. מה הם מרגישים? מה הם מרגישים? שומרים, מנסים לשמור על הילדים כמה שיותר, אבל אי אפשר יותר מדי. הם עובדים? ההורים שלכם עובדים? כן, שלי כן, גם שלי. אז אין לחץ של פרנסה כרגע. לא, בעיניו. ברוך השם. כן. מה, אתם רוצות לעשות בחופש? טיולים, לסיים את הבגרויות שלנו כבר, אבל... כן? כן. יש לכם איזה דעה או איזה רעיון או איזה הצעה לתת לממשלה? לשר האוצר? וואי, באמת קטונתי. אין לכם? לא. הכל בסדר מבחינתכם, ההנהגה בסדר. אנחנו לא מבינות בזה, כאילו, אני לא מבינה בזה. גם אני לא מבין בזה, מי מבין בזה? אנחנו מבינים בזה? אם הם מבינים, היינו בממשלה. לגמרי. בסדר גמור. טוב, יש לכם מה להגיד משהו לברך את עם ישראל, אפשר אנחנו נעבור לאייטם הבא. שיהיה רפואה שלמה, בעזרת השם. רפואה שלמה? ונחזור מהר לשגרה. שגרה רגילה, אבל. כן. שיש פה הרבה אנשים. חלוטין. כן, שלא ריק. עכשיו ריק? והכותל כזה לא מחולק, וזה... מה, הכותל לא מחולק? היית עכשיו בכותל? לא, אנחנו בדרך, אבל אנחנו יודעות שהוא מחולק, כאילו, יש כזה איזה... עכשיו יש לכם צ'יק צ'ק להיכנס, כי אין כמעט אנשים.
ויאללה, שיבוא לי בית המקדש כבר. כן, את רוצה בית המקדש? ברור. יאללה, זה יגיע. תראה, בינתיים יש מקום, עכשיו הכל התפנה, הוא יכול לנחות פה, אין אנשים, הוא יכול לבש לרדת עכשיו. תודה רבה לכם שבאתם. בכיף. תודה רבה. בוא נקרא גם לך, יקירה, שבי לנו, הבטחנו לה, נכון? עוד, יש לנו, עכשיו, לא? נסגור. טוב, אז פרסומות קודם, הפסקה, ואחרי זה אנחנו נמשיך עם עוד כמה אנשים שעומדים פה ורוצים לדבר. קצת פרסומות, הפסקה, וכבר חוזרים, אל תלכו לשום מקום. ערוץ 20, חזרנו, אנחנו כאן במדרחוב של ממילה, בכיכר של ממילה, ואנחנו מחפשים ככה אנשים שרוצים לדבר איתנו, ומצאנו איש שעובר עם תינוקת קטנה, לדעתי נולדה לפני כמה שניות, נכון? נכון. מה, ישב איתו, ארבל קוראים לה. ארבל. תגיד לי, מה אתה עושה עם כזה, עם מדרחוב פה, בתקופה הזאת? חייבת ללמוד איפה היא גר, מה היה. פעם בלצאת, כן, לעיר. לפני כמה זה נולדה? חודשיים בול. חודשיים בול? ואתה לא מפחד להוציא אותה ככה חוצה, ככה עם כל הקורונה, אתה יודעת ככה פה בממילה? אנחנו מתרחקים מהאנשים מצד אחד, מצד שני יותר בריאה מכל מי שאני רואה כאן ברחוב. כן? אני ככה... זה ידרי, ילדה ראשונה? כן. וואו, ואיך התחושה? כי נראה לי שהיא... אלה טוב, עכשיו קצת פחות טוב. כיף לה, רק קצת רעיבה, ואתה יודע... לצאת שוב ולראות, לראות אנשים. אמא שלה פה קרוב, נכון? מה? אמא שלה קרובה? אמא, בואי תקחי אותה, אמא, בואי תקחי. בואי, שלא תבכה. לא רוצים שיהיה צער לצער ילדים. הנה, ארבל, ארבל, אמא באה, אמא באה, אמא באה. איזה יופי, הנה. כבר שקטה, ולד, היית? כן, בטח. משהו בך, זה משהו בך, ולד. לא, זה משהו בא, באמא. ולד, מה קורה, מה המצב? רגיל. מה זה רגיל? זה לא רגיל. אל תגיד לי רגיל, כי המצב לא רגיל. מתחילת מרץ זה רגיל. זה כבר הרבה זמן לא רגיל. מה קורה? מה יהיה? אני מורה דרך, אין כלום. שום דבר. זה לא עובד. שקט. בטח שתראות כבר... מה עם כסף? מה עם פרנסה? אני בהסכמים, במשא ומתן עם המדינה, מקבל טיפה, אבל... צריך הרבה, יש ילדה, יש אישה, בית, ירושלים, צריך ל... מה עושים? נכון, מה? מתפללים? ממש ככה. נכון. קיית בתיירות בעצם, מדריך? מדריך תיירות, וכרגע כל הענף מת. קרס. נכון. ומה, איך אתה חושב? מה, לאן אתה הולך? כרגע אני עובד על מה שיהיה בעתיד. תוכניות, יותר פונה לקהל ישראלי. נראה מה יהיה. יהיה בסדר. לא מודאג. כמובן שמודאג. אבל מתפלל. אבל כאן עם ילדה. הילדה עושה לך אושר גדול. נכון. היא נולדה בקורונה, אני חושב, לא? כן. לא פחדתם? נורא. אבל תכננו אותה קצת לפני. לא יודעת אם שיהיה קורונה. עוד מילה קטנה, תגיד לי, יש לך איזה עצה לממשלה, להנהגה, אולי יש לך איזה רעיון, מה אפשר לעשות בתקופה הזו? רק דבר אחד, אני לא כל כך מבין במה שקורה ומה שיקרה, אבל שיחשבו פעמיים לפני כל צעד. כי בינתיים זה נראה שחושבים תוך כדי. בכל המעשים, בכל המעשים. אבל זה המצב, הנגיף שלא מכירים אותו. אז שיחשבו פעמיים? מה? שיעצרו לרגע ויחשבו פעמיים. למרות שצריך לפעמים להחליט החלטות במהירות, שלא יהיה מאוחר מדי, אתה יודע. שלא כולם כבר ידבקו. ביקשת הצעה, הייתה. פעמיים, לחשוב פעמיים. נכון. זה הדבר היחיד. זה מה שאני יכול להציע. ובכל התיירים, החברים שלך, כל אלה שעוסקים בתיירות, מה אתה מציע להם? סבלנות להיכנס עמוק ולהתארגן, להכין כל המסלולים החדשים, רעיונות לעבוד, לעבוד, להתפלל ולהאמין שהכל יגמר. ארבל, תגדל בבית טוב, שלא יחסה לך כלום, נכון? בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא איתנו. כמובן. תודה רבה לך. תודה. חוץ לתינוקת. תודה רבה. תודה רבה לך בעומק הלב שהייתנו. ועכשיו אנחנו מבטחנו פה למי שכבר הייתה מזמן, והיא דיברה, והפסקנו אותה, והנה היא חוזרת לנו שוב, והיא כאן איתנו כמו שהבטחנו, ולא נפספס. מה שלומך, יקירתי? סליחה שככה, ראיתי אדם עם כזה חמודה כזאת שרצה לדבר הרבה. לגמרי, זה מחייב. שלום עודד, מה נשמע? הכל בסדר. מה, מאיפה את? אני מנתניה, היו לי סידורים היום בירושלים, אז על הדרך גם מטיילים בקניון. לא פחד להגיע לפה שיהיה ככה מלא אנשים?
לא, למה צריך לפחד? כולם נשמרים, כולם עם מסכות, יש פה גם שוטרים וכל זה שבמידה ומישהו לא נהנה, מקשיב להוראות. נכון, נכון. היית פה פעם, נכון? היית במקום הזה פעם? האמת היא לא, זו פעם ראשונה שאני פה. אז כיף לך פה. לגמרי, ממש נעים פה, ממש. מה המצב, מה את עושה בחיים? אני עובדת בבית ספר, בחינוך, בכיתה קטנה. יפה, ובעלך? בעלי עצמאי, יש לו עסק קטן. שהוא? במה? בירקות. יש ירקות, מוכרים ירקות. כן, זה קצת נפגע, וקצת... כי מה, קונים פחות קצת? קצת קונים פחות, במקום שהוא עובד איתו, עם אנשים שהוא עובד, יש מקומות שפחות עובדים, ואז צריך פחות לשווק להם סחורה. אבל זה לא משהו שהוא מאוד מאוד דרסטי. כן, זה קצת פחות. אבל כשאת רואה את המצב עכשיו, רואה חדשות? משתדלת שלא, אבל כן מתעדכנת. למה לא? כי זה יותר מדי ברברת של... כל הפרשנים וכל הדיבורים וכל העניינים מסביב, זה נראה לי הרבה התעסקות ופחות עשייה. וזה לא לעניין. אז פעם ביום התעדכנת דרך הטלפון. וכששומעת את ההודעות האלה, זה לא מדאיגות אותך? לא מלחיצות אותך? איזה הודעות, למשל? על חולי הקורונה שכל המתפסים, על הבלגן הבריאותית, על הבלגן הכלכלי. אז קודם כל, הקורונה, לדעתי, הגל השני הוא פחות מפחיד. ודבר שני, כן, אני רואה שיש פחות אנשים שהם במצב קשה, פחות מונשמים וזה, אז אני גם מכירה כמה אנשים שהם כן חלו בקורונה וזה ברמה של שפעת. אז אוקיי, אנחנו צריכים לקחת את הדברים בפרופורציות. יש לנו המון דברים שאנשים נהרגים בתאונות דרכים ובמחלות ובכל מיני דברים. נראה לי שקצת זה כדור שלג כל העניין של הקורונה הזה, וצריך כאילו לרדת מה... זה. מה שכן, זה פוגע בכלכלה, כי מקומות נסגרים וכל זה. אז שם אני חושבת שיש יותר בעיה, ואני חושבת שהממשלה... אם אתה, לשאלה הבאה שלך, אז כן, אני חושבת שהממשלה כן עושה את המירב שהיא יכולה. תחשוב שמדינה שלמה נמצאת באיזשהו מצב שהוא לא רגיל. אז לוקח זמן להתארגן, לוקח זמן לבנות... אבל בינתיים, יש לה בינתיים, אנשים לא מצליחים לשרוד בינתיים. רוב האנשים, בוא נגיד שמי שנפגע בעיקר זה העצמאים הקטנים. כי מי שמקבל חל"ת אז הוא כן מקבל, מי שיצא לחופשה וה... עצמאים קטנים, אבל בני אדם עצמאים קטנים. מה זאת אומרת? למי אתה מתכוון שהוא כן נפגע? אני רואה אנשים שממש, כמו שאני שומע, חבריי, זועקים לכסף כי הם על הקשקש. אז אוקיי, אז המדינה כן נערכת, והיא כן רוצה לעזור להם. תתנו את הזמן. אנשים לוקחים הלוואות של... זה לוקח זמן להיערך למדינה שלמה שצריך להרים אותה. זה לא ביום אחד. זה כל... אומרים שבזמן שעד שהיה בלגל הראשון לשני, היה זמן להיערך, ולא נערכו. אני חושבת שכן לקחו את זה בחשבון, אבל תחשוב שבזמן הזה היו צריכים להקים ממשלה והיו צריכים לעשות... תחשוב שדברים קורסים וזה לוקח זמן להרים אותם. לא כל דבר שאנחנו נערכים אליו, אנחנו מגיעים אליו בדיוק... אבל כשאת אומרת את זה לאדם שכרגע אין לו מה לאכול, זה לא מספק אני אותו. אני לא חושבת, לדעת, טוב, לא יאהבו את זה שאני אגיד, אבל אני חושבת, כן, להסתבך. והוא הסתבך. אני לא רוצה להסתבך עם אנשים. יכול להיות שיש אנשים שקשה להם יותר, יכול להיות שיש אנשים שקשה להם יותר, אבל אני יכולה להגיד לך שרוב אנשים, רוב האנשים כן מקבלים משכורת. כל מי שיצא לחל"ת מקבל משכורת. כל מי ש... המשכורת היא מספיקה לו לחיי היום-יום? אם היא לא הספיקה לו קודם, אז מה? אז הוא מקבל 70% ממה שהוא קיבל? אז אפשר להצטמצם בתקופה הזאת? אתה יודע, אנחנו צריכים לעשות את השיקולים שלנו. אם אתה לא יוצא ולא מבלה ולא עושה את כל הדברים האחרים, סביר להניח שיש לך פחות הוצאות. יכול להיות שגם יש יותר הוצאות, אבל יחד עם זה אנחנו צריכים ללמוד לחיות עם מה שיש לנו. ואם בן אדם מקבל עכשיו 70% מהשכר שלו, לא יקרה כלום אם הוא יצטמצם בתקופה הזאת, כי זה זמן חירום לכל המדינה. לפני הקורונה, שפתחו עסק חדש, אז הם, בבת אחת, הכל קרס. נכון. מה תגידי להם? אז אני אומרת, לא, תתארגן? לא. אז דווקא לאנשים האלה, שכרגע נמצאים במצב של הלוואות, ושל מצב כלכלי מאוד מאוד קשה, שפתחו עסק בדיוק, ואי אפשר לעמוד אותו. להם אין מענה כרגע. אז בגלל זה אני חושבת שלהם המדינה צריכה בראש ובראשונה לתת מענה. בראש ובראשונה למי שאין בכלל. למי שיש, ילמד להצטמצם. לא קרה כלום. אם המדינה כולה נמצאת במצב של משבר, במצב של... יש לנו משבר לדעתך? לדעתי, משבר כלכלי יותר מאשר משבר בריאותי. לדעתי, ברור, כי אם אנשים לא עובדים, אז זה מצב כלכלי. משבר זה משבר, מה זה חשוב? נכון, אבל אוקיי, אבל תלוי איך מתייחסים לזה. אז זה משבר כלכלי, וכן להתייחס יותר בהתחלה לאנשים שאין להם כרגע מה, אם יש כאלה שאין להם מה לאכול ויש להם הלוואות, אז כן לבוא לקראתם ולבוא לעזור להם ולהעמיד אותם בראש סולם העדיפויות.
ומי שמרוויח כרגע פחות, אז בסדר, אז גם הוא יצטמצם באופן אישי. לא יקרה כלום אם ניקח אחריות לאומית, וגם אנחנו האזרחים נצטמצם במקומות שאנחנו יכולים. איך הילדים שלך בתקופה הזאת? בסדר, לא פשוט. נערים שאין להם הרבה לאן ללכת, כי בגלל הקורונה. נכון. ובסדר, אבל הם לבריאות. רואה, יש לי אפשי. הכל בסדר. דיברת על קורונה, אז יש לי אפשי. נכון, אז בסדר, אז הכל טוב. אנחנו צריכים ללמוד גם לחיות ולהיות בערבות הדדית, גם בתקופות יותר קשות במדינה. אז יש תקופה שהיא קצת תקופה קשה. ואני בטוחה שזה יעבור, כי אני סומכת על מדינת ישראל ועל הממשלה שלנו שהם יעשו את כל מה שהם יכולים. סומכת. לגמרי סומכת. אני מאמינה, אני הצבעתי ליכוד, ואני מאמינה בממשלה, כן. את אומרת, הנהגה כרגע מתפקדת נכון. ההנהגה עושה את המרב שהיא יכולה, למרות שהעם, חלק מהעם, בוא נגיד, לא חושב ככה, ובדרך כלל זה החלק שצועק. זאת אומרת, היה איזה סקר אתמול שאמרו הרבה יותר מחלק. אני יודעת, רוב החלק. הבנתי שהיה איזה סקר, לא. שאמרו שיש פחות, זאת אומרת שכל מי שהיה מרוצה, נאמר, לפני שלושה חודשים, חלק מאלה שהיו מרוצים, הם כבר לא מרוצים או פחות מרוצים. בסדר, במצב כזה, הרי כולם, בדרך כלל רוב האנשים לא מרוצים כשקשה להם. הם תמיד ככה אוהבים להתלונן, בעיקר הישראלים והיהודים, אתה יודע, תמיד נתפסים במה שאין. בוא נסתכל על חצי הכוס המלאה. מה החוסק חצי הכוס המלאה, בבקשה? חצי הכוס המלאה. אחדות, ממשלת אחדות יש לנו. בדיוק, יש לנו ממשלת אחדות, קודם כל, שזה כבר טוב. מה יותר טוב מאחדות במדינה? שיסתדרו ביניהם. אני סומכת עליהם שהם יסתדרו. אני חושבת שהעם וכל מי שמתנגד צריך רגע לתת להם את הצ'אנס. באמת להיות במקום טוב יותר, צריך לתת צ'אנס, אתה לא יכול כל הזמן לבוא ולהתלונן, אתה גם מפריע לעשייה לדעתי, ברגע שכל הזמן, כל הפרשנים האלה וכל התקשורת. אתה צריך לקבל את זה, לתת את הזמן, לתת להם את ימי החסד שלהם, ואנחנו עדיין עם חזק, מקום חזק. בדיוק, אנחנו עם חזק, אנחנו עם היהודים בארץ ישראל, אנחנו צריכים רק לקחת הזמן, לעזור כרגע למי שבאמת קשה, ולמי שפחות קשה לו והוא יכול להסתדר, אז שבאמת גם הוא יבוא ויהיה איזושהי ערבות הדדית, והדברים יסתדרו. אמן ואמן ואמן. אמן ואמן, יהי רצון. כל הכבוד לך, כל הכבוד לך. תודה רבה שבאת, באמת, עונג גדול. יש לנו כאן עוד חברים שרוצים לבוא. אנחנו פה עדיין רואים את האנשים, אמנם עכשיו הם יותר באים וחוזרים. מקודם, עוד פעם פרסמות? יאללה, כמה פרסמות. טוב, זאת הפסקה האחרונה. אנחנו נראה הפסקה, ויש לנו פה עוד חבר'ה שהגיעו, שרוצים לדבר איתנו, אז אל תלכו לשום מקום. שלום לכם, אנחנו כאן בערוץ 20, בממילה, במדרחוב של ממילה, בשדרות ממילה, ואנחנו ככה מסתכלים ונדהמים לזה שבאמת קצת הכל קצת נראה יותר מצומצם היום, אבל איך אומרים, בואו נסתכל על הכוס המלאה, יש אנשים והחנויות פתוחות ועדיין קונים, זה גם חשוב. דוד, מה שלומך? שלום, בסדר, ברוך השם, הכל טוב. מה אתה עושה פה, דוד? פה מטייל עם האישה קצת, אנחנו עושים קצת הליכה רגלית. אני בעיקרון עכשיו נמצא בגמלאות, אני קצת מתנדב במדה, חובש. אתה לא צריך לעבוד עכשיו, אתה בחופש. כן, אני קצין משטרה בגמלאות, זהו, יצאנו החוצה. קצין משטרה, דווקא עכשיו שהמשטרה צריכה אותך, אתה בגמלאות. כן, יש להם מספיק שוטרים גם ככה, בלעדיין נראה לי, זה בסדר. כשוטר, נראה לך שאנחנו משתלטים על המצב? תראה, השוטרים, אני אומר לך, הם נתונים, זה לא פשוט. יש מפקדים על הראש, יש הנחיות, יש תדרוכים מדי בוקר. מתדרכים את השוטרים, השוטרים מנסים לעשות את הכי טוב שהם יכולים. זה לא פשוט, אתה יודע, זה לא פשוט להתנהל. זה מצד אחד, השוטרים מנסים למלא את הפקודות, למלא את ההוראות של המפקדים שלהם, ומצד שני, הם אזרחים כמו כל אזרח רגיל, הם יודעים מה זה כנס של 200 שקל בימים האלה, וכנס של 5,000 שקל לעסקים בימים האלה, הם מבינים את זה. כן, אבל אני רואה קצת, אבל זה לא פשוט הייתה איזה שוטר עכשיו שהתנהג באגרסיביות לאיזה אחד שלא חבש מסכה. בסדר, תראה, אנחנו מדברים על קרוב ל-24,000 שוטרים היום, אם יש לך גם את מג"ב, ותראה, שוב פעם, השוטרים נתונים בלחץ די עצום, המשמרות שלהם הן די ארוכות, בירושלים הם, ברוב הימים הם עובדים שלדי, שזה אומר 12 שעות של עבודה, וזה שעות עבודה, אתה יודע, בימים קשים, בימים חמים,
תראה, גם אם נתקלים באנשים של סרבנים, עכשיו הם מבינים את הנושא של הסרבנות, אנשים שמסרבים לשים מסכה, אז אתה יודע, גם בתמונות, בטייקים שלוקחים במצלמה, הרבה פעמים לוקחים טייק מסוים שהוא 5 דקות אחרונות או 2 דקות אחרונות שהשוטר תוקף. מה היה לפני זה? זה שהוא קילל את השוטר, וזה שאולי הוא התנגד, התנגד לעיכוב, או שהוא דחף את השוטר ביד. אף אחד לא רואה את זה. הוא רואה רק את הקטע האחרון שלה, שהשוטר קפץ עליו וריתק אותו לרצפה. אז אני לא יודע כמה זה נכון. ללקחת את זה ולהגיד שהשוטרים אגרסיביים. רוב השוטרים הם מאוד בסדר. אתה אומר שהמשטרה עושה עבודה טובה. כן, המשטרה עושה טובה בתנאים שיש להם. התנאים הם לא פשוטים, שוב פעם. זה לא פשוט לעמוד בהוראות האלה, בהנחיות האלה, שההנחיות משתנות בכל רגע, בכל יום. מי כמוך יודע שהחיידק הזה הוא מאוד, מאוד כזה משונה, ובכל יום זה משהו משתנה, ופתאום אנחנו ב-10,000, ופתאום אנחנו היום כבר הגענו ל-13,000 נדבקים. תשמע, זה מחלחל בכל המקומות, לא פשוט. תגיד לי, מה דעתך על המצב, ההנהגה מתנהגת נכון? מטפלים בזה נכון? לא, תראה, אני איש ימני מובהק, אני לא מתבייש להצהיר את זה. אני באמת איש ימני מובהק. 3 חודשים ראשונים של המחלה, הוא היה ממש בסדר ביבי, הוא טיפל בזה נהדר לפי דעתי, באמת, אבל אני לא יודע מה קורה בחודשיים האחרונים. מה קורה? למה אתה לא יודע? נראה, יש הרגשה לא טובה, שביבי איבד את זה קצת. למה? אתה לא רואה אותו כמו ב3 חודשים האחרונים. אתה לא רואה אותו פעיל, אתה לא רואה אותו מעביר תדרוכים כמעט שהוא היה מעביר אותם מדי יום. אתה לא רואה את הטיפול הזה. יש פה כאילו נראה שמאז שהממשלה המשונה הזאת היא קמה, כאילו הוא איבד את הייחודיות שלו. ממשלת המעבר הייתה כבר עדיפה על האחדות הזו, נכון? שהממשלה... תראה, זה שהיינו צריכים אחדות, אין ספק, עודד. זה באמת שהיינו צריכים אחדות, לא היה מקום לעוד בחירות מספר 4, אבל הייצור הזה, הבן קיליים האלה שנוצר פה במדינה, אני לא יודע כמה זה טוב לנו. אולי באיזשהו מקום, אולי באמת היינו צריכים ללכת לעוד איזה בחירות. ואתה יודע מה? כבר לא אכפת לי אם זה היה ימין או מרכז, היו נבחרים. העיקר שהייתה פה ממשלה יציבה ו... אחת. ולא מה שיש היום, שביבי מעביר הנחיה וגנץ לא יודע ממנה, או שגנץ מעביר הנחיה וביבי לא יודע ממנה. זה נראה מאוד משנה, כמו איזה משחקי כוחות כאלה. מה עם הכלכלה? תשמע, הכלכלה זה משהו מפחיד. אני אומר, רק דבר אחד ירגיע את המדינה פה וירגיע את האווירה פה. אם המדינה, שר האוצר, ראש הממשלה, שר הכלכלה, יצאו בתוכנית מוסדרת לעצמאים, לסחירים, אין שום סיבה אחרת שהמדינה תגעש ותסער. ותראה, אתה מדבר פה על אנשים שסוחרים פה מקומות, תסתכל פה על החנויות, כל חנות כזאת זה 20-30 אלף שקל סחירות בחודש. עכשיו, תחשוב על זה שכל עצמאי מחזיק אחריו, למשל בחנות הזאת, בוא נגיד שיש 20 מוכרים, הוא מחזיק אחריו 20 משפחות, העצמאי הזה. העצמאי הזה שילם כל החיים שלו, שילם מס הכנסה ומעם, ואוי לנשמתו, אם הוא היה משלם את המעם לא ב-15 אלא ב-16, אז כבר היה לו כנסות על הזה. אז באמת, אז בואו תלך לקראתם. אדם כזה, מחנות כזאת יש הוצאות אדירות כל חודש. ודאי, ברור, מה זה, רק הסחירות במקומות האלה, ככל שהחנות היא יותר גדולה, זה פר מטר הולך פה, כמו שאני יודע, אז זה 20-30 אלף שקל לחודש. איפה הארנונה ואיפה השילוט שהעירייה גובה מהם על כל השילוט פה? זה המון כספים שהם מוציאים פה, הם מחזיקים את האנשים, הם משלמים עליהם ביטוח לאומי, מס הכנסה, זה המון כספים שהם מוציאים. איך אתה החיים והפרטים שלך? אתה בסדר? אני בסדר גמור, תראה, אני יצאתי עם פנסיה, יצאתי עם פנסיה תקציבית, בסדר גמור. יצאת בזמן? יצאתי בזמן, כן, אפשר לומר. כן, אשתך בסדר? כן, אשתי בסדר גמור, היא אחות, היא עובדת קשה מאוד. היא עובדת קשה, היא אחות? אז בואי דברי איתנו. היא מתביישת. היא עובדת קשה מאוד. אחיות זה מעניין עכשיו, כן, המצב. מאוד. שמעתי אחיות קורסות, נכון? כן. אז יש לך זמן לטייל בממילה לקנות קניות? איזה קורסות? זה אחרי משמרת לילה. סתם. מה? כל דקה מנוצלת. בדיוק. זה יפה מאוד. יש לך אחות, אתה שוטר. כן. אתה משפחה מפעלת, אתה משפחה משפיעה. כן. משפחה עוזרת, תומכת במדינה. הילדים בסדר? כן, יש לנו ילד שהוא קצין בקבע, יש הילד השני הוא רב בישראל. הכל בסדר. וכולם בסדר, תענוג. עובדים, הכל טוב. תענוג. דוד, שיהיה רק בהצלחה, תודה רבה לך. תודה. מעומק הלב על הכל, תודה רבה. אנחנו עכשיו רוצים לקבל את החבר החדש שלנו, שגם הוא מאוד ביקש לדבר, להגיד את דברו, אנחנו כאן איתו. הנה, היה באמצע על העבודה היום, תפס לו ככה בדרך.
הנה, קח סימן הדברים, שלום לך, יקירי, מה שלומך? מה נשמע, אחי, ברוך השם. שמך בישראל. יונתן חזן. יונתן חזן. כן. ומה אתה עושה פה עכשיו? אני באמצע עבודה. יש לך עבודה? כן. קודם כל, אני שמח שיש לך עבודה. אני עצמאי, אז... אז מה אתה עושה? אני ממתג עסקים. מה זה ממתג עסקים? כל החלונות ראווה שאתה רואה פה בממילה, הכל תפריטים. יש לנו בית דפוס, יש לנו משרד פרסום. כאילו ש... כיף לעין. מנסים, בדיוק. כיף לעין. בדיוק. אז יש עבודה, אני רואה. לצערי, מאתמול, בדיוק אמרתי גם לבחורה החמודה הזאת של דוד. האחות, האחות, האחות. מאתמול זה מועקה כזאת. למה? לא יודע להסביר את זה אפילו. והצלחתי להתעלם מהקורונה במשך 3 חודשים, אתה יודע, לא להרגיש אותה. אתמול נשברת. לא נשברתי, אני לא בן אדם שנשבר, אבל... אבל היית ככה בזה דאון, נגיד ככה מיני דאון. וואלה, כן. למה? כן, אחי. מה היה באתמול שהחליש אותך? זה עוד פעם, אחי. אנחנו נכנסים לגלגל. עוד פעם לגלגל הזה שלך תדע, אני עובד הרבה מסעדות. אני עובד פה עם רולדין, אני עובד עם הרבה מסעדות בגוש עציון, אני... יסגרו את המסעדות, ומה אני אעשה? יסגרו את המאפיות שאני עובד איתן, שאני עושה להם תפריטים, שאני עושה להם... ועושה להם גרפיקות לעסק, או כל מיני דבר אחר, אם יסגרו אותם, אז מה נעשה? כאילו, מה, ממה אני אתפרנס? אני עצמאי, אין הרי... אני, אגב, לפני הקורונה הייתי שכיר. איפה אתה? הייתי מנהל בית קפה, במשך... טוב, גם ככה אתה נשאר שם בית קפה עכשיו, זה לא משנה. לא, זהו, שזה כאילו, אתה יודע, אני תמיד היה לי את הקטע הזה של להיות עצמאי, של לעשות הכל לבד, וכאילו, מהקורונה, כאילו, קורונה אמרה לי, תשמע, אין לך ברירה, נשמה. לך תעשה את מה שאתה חושב, מה שאתה אוהב. ברוך השם, אנחנו עובדים, אני... אתה דואג למה יהיה בהמשך, שאם לא יסגרו הכל, הפרנסה תיפגע מאוד. לא, אני אפילו לא רוצה לחשוב על הסיטואציה הזאת, שאם יהיה עוד פעם סגר של מסעדות, אני אפילו לא רוצה להיכנס לחשיבה הזאת בראש, אם יהיה עוד פעם סגר של מסעדות, מה אני עושה? כאילו, איך אני מתמודד עם זה? אני אגיד לך משהו, לא לבאס אותך, אבל יש שמותר להכניס 20 אנשים למסעדה, זה סוג של סגר. אני, תראה, אני לא מסכים איתך, כי אני לצערי הרב... 20 אנשים. לצערי הרב, 20 בחוץ, 20 בחוץ, 30 בפנים. לצערי הרב, אני נמצא כל היום... אחי, זה מה שיש להם היום. זה anyway... אפילו פחות. זה anyway עכשיו. לא, את המכת מוות כבר נתנו להם. הבנתי. אתה מבין? את המכת מוות נתנו להם, עכשיו חתמו את זה. כאילו אמרת, אנחנו נהרוג אתכם, עכשיו זהו, אין לכם אופציה לצאת מזה. עכשיו אנחנו מחייבים אתכם שגם אם יהיה סרוויס חזק, אתם לא תוכלו לעמוד בו. אתה מבין? אבל להגיד אחר שהמסעדות מפוצצות ויש עבודה וזה ולפני זה וזה ממש לא אחי, אני כל היום יושב בבית קפה ובמסעדות אחי ואתה יכול לעשות איתי פה סיבוב אתה תראה, 20 בחוץ ואין אפילו 20 בפנים 20 בפנים אתה לא תמצא שאם היית עובר פה לפני הקורונה אחי אתה היית מחכה פה בתור אני יודע, סיפרתי שהייתי פה לפני חצי שנה היית מחכה פה בתור הייתי לקבוע פה היית מחכה פה 40 דקות יותר כדי לאכול סלט בטטה מחכה 40 דקות בתור היום אין תור, אין איפה לחכות. עצוב אחי, עצוב מאוד. המקום הזה, לא היה מקום לדרוך בו מרוב שהיה מלא אנשים, אני מסתכל קדימה, לא רואה איש. אני רואה שעוברים אנשים, אבל זה כאין וכאפס למה שהיה פה לפני חצי שנה. זה אפילו לא, אני לא אגיד לך אפילו שזה לא תנועה, אחי. 10%? לא, איזה 10%, אחי, זה 5%. אפילו לא, 3%. עד כדי כך. בוודאות. אמרתי 10-20% זה מה שהיה רגיל. ממש לא, אחי. ממש לא, אחי, זה 5%. תראה, המסעדה ריקה, אחי. אנחנו פה מול המסעדה. המצלמה לא קולטת את זה, אבל אנחנו פה מול המסעדה. המסעדה ריקה, אחי. אנחנו יושבים מול מסעדה, כרגע ריקה, אחי, יש פה שולחן. מסעדה טובה. המסעדה מכילה 100 אנשים. אני מכיר את המסעדה הזאת אישית, המסעדה הזאת מכילה 100 אנשים בסרוויס. בפנים. ריקה, אחי, שולחן אחד, שזה זוג. ממה מתפרנס, אחי? ממה יביא כסף, אחי? אתה יודע כמה עולה פה שכירות בממילה? כמה? וואלה, אני מכיר פה חברים, אני לא אגיד את השמות שלהם, אבל זה מתחיל מ-120 אלף שקל, אחי. בחודש? ברור, אחי. אתה אומר בוקר טוב, אחי, ל-120 אלף שקל. בוקר טוב, אחי, אני לא מדבר איתך. יש כאלה שהם במצב טוב של מסעדות, אתה יודע, בגוש עציון, שזה 30, 40 אלף שקל, 20 אלף שקל. אחי, פה בממילה, זה... אחי, את הבוקר טוב, אחי, על ה-100-150. רק להוציא. אמרת בוקר טוב, אחי, זה הבוקר טוב שלך, כאילו. אני לא מדבר איתך על עובדים שזה עוד 100-150. זאת אומרת, צריך להרוויח 4 מיליון שקל בחודש בשביל להכניס, להחזיר את ההרצאה, את ה... אתה צריך, כן, בטח, ברור, ברור. יש פה מסעדות, אני שוב, אני לא אנקוב בשמם, אבל הן צריכות להגיע למצב של איבן 400 אלף שקל. 400 אלף שקל? 400 אלף בחודש. שקל בחודש. ואין סיכוי שזה יקרה עכשיו, כמו שאני רואה. אני אתפלא אם הם סוגרים פדיון יומי של 4. שזה קיוסק, אחי, פה למעלה, בבן סירה. אז איך אפשר?
אין לי פתרון אחרי, ואני לא, אתה יודע, אני לא בן אדם של פוליטיקה, אני לא בן אדם של... לא יודע. מקווה שיהיה בסדר, אבל. ואתה מפחד גם יותר מהכלכלה מאשר מהבריאות. אני צעיר, אחי, אתה יודע, אני פחות... אני חושב שזה פחות יגע בי גם אם חס וחלילה, אכלה או חליתי או... אני לא, אין לי שום פחד מזה, חוץ מהפחד הכלכלי, שזה יעשה, תשמע, יש לי חברים בעלי אולמות, אחי. קראתי את זה אתמול, את ההודעה הזאת, מה, אחי. זה, מה זה אומר? מה זה אומר? אחי, זה שבר אותי. למה? מה? זה? אין, כלום, לא עבדו? אחי. לא יעבדו. אחי, הם לא, לא שלא יעבדו. אין כסף, אחי. הרי בן אדם שנכנס לאולם אירועים, אתה יודע כמה הוא צריך להכניס בחודש רק כדי לחסות את עצמו? אתה יודע כמה הוא צריך להכניס בחודש רק כדי לחסות? לא אומר לך לקחת מזכורת מכובדת. יש כאלה חושבים בעלי אירועים, לוקחים 100, 200, 300. יש כאלה שכן. ויש כאלה שלוקחים מזכורת של 20, 30. אחי, הם עובדים כמו חמורים מ-6 בבוקר עד 11 בלילה. איזה 11 בלילה? עד 4 בבוקר. כל יום. עכשיו זה מינוס של מינוס של מינוס. אי אפשר לצאת מזה, אחי. אי אפשר. אי אפשר. אי אפשר, אני לא חושב שאפשר לצאת מזה. זאת בעלי העולמות. אני גם לא מכיר איזושהי תוכנית בראש. אתה יודע, שוב, אני אמרתי לך, אני לא פוליטיקאי, ואני לא מכיר איזו תוכנית בראש שיכולה להציל את המצב. כאילו, אין מה לעשות, זה או שאתה פותח לכולם, וכולם יהיו חולים, כמו שאמרו, וזה, או שאתה, לא יודע, אחי, או שתיתנו פיצויים, או שלא יודע, אתה מבין? אני אפילו לא מצליח לחשוב על איזושהי תוכנית שתהיה רלוונטית ל... כל תוכנית הרבה לך תיקשר, כי לא תספיק להגיע לאחוז מהבעיה. כן, אתה אומר, כאילו, תשמע, זה קריסה, אחי, הכל פה קורס, אתה מבין? מה אתה עושה, אתה מבין? אין לך, יש לך את הרעיון, יש לך רעיון, מה אפשר לעשות? אני קטונתי, אני רק שואל את השאלות, לא את התשובות. אני אחראי על השאלות, לא את התשובות. גם אני לא יודע, אתה מבין? אני לא... טוב, מה נאחל עם ישראל לסיום? בריאות, פרנסה טובה, ושנעבור את זה בעזרת השם. שתהיה תקווה, בוא נחזיר את התקווה. שהכל, ישועת השם כהרף עין. אמת. אנחנו צריכים לסיים, אין מה לעשות, הזמן קצר. תודה רבה שהיית איתנו, אני אוהב אותך מאוד. מאחל לך את כל ההצלחה, ולכם תודה רבה שהייתם איתנו. ערוץ 20, נהיה פה גם מחר ב-6, ואולי במקומות שיהיה יותר אנשים והומי אדם, אולי אנשים יצאו מהבית, ואולי קצת פחות. כל יום זה חידה חדשה, אנחנו לא יודעים לאן אנחנו יוצאים, אבל נקווה לטוב, ונאמין בטוב. תודה שהייתם איתנו, להתראות מחר, ביי ביי.